אהלן אינגליש, מה העניינים? אני רוצה להגיד לך, שיחקת אותה עם הקפה, עשית אותו בזאפט. תודה רבה לך. בזאפט. יש לך ידיים זהב. באמת, באמת. עבודה דקה מקסימום. אתה עשית עבודה, מה זה? צריך מוח לזה. לי, אני יודע שזה בסדר. ואם אתה אומר טוב, זה עוד יותר טוב. אם אתה רוצה לעשות לך טוסט, הטוסט שקיבלתי עכשיו מיונוס. כן, היה לי תקלה אחרי שרמוטה. איזה טוסטר? זה. פתאום אני רואה הוא לא עובד בכלל. פתאום עבד. שרון חמוד, מה העניינים? אתה על הקופה? בוא נשחק כרטיסים בחוץ. אתה יכול לסלם ככה מהזכותי? שוב תעמל אינגליש. אני עכשיו מכין טוסטים למצב חירום. למשל, אני רואה שפתאום אוטובוס של תיירים, של חיילים, של אזרחים, תחזיר לי טוסט. בסדר, אני עושה. אז עכשיו, אין לי 4 ידיים, סך הכל 2. אז ברגע שאני רואה שמשתלם, כמה אתם רוצים סך הכל? 18 טוסטים, בסדר. אני מפעיל את הטוסטר השני, פה מפעיל 5, שמה 7, זה 12. פלוס 3 פה, 3 שם, גמרת את העניין במשך 6 דקות. היה פה טוסטים. ואנשים מבסוטים מהזריזות. ואם אני משחק אותה, לא משחק אותה, אם אני לא מבין בעניין הזה, יעני טמבל כזה, אז זה לוקח לי 12 דקות ולא אגמור. ואם אתה לא תגמור מהר בעניין הזה, בואי. בקיצור, מה זמן אידיאלי לטוסט? הטוסט הוא, אם אתה רוצה להפעיל הטוסט מחדש, 12 דקות. 12 דקות בדיוק? אבל אני יכול לעשות את זה ב4 דקות בסגנון. למה? הטוסט כל הזמן באופן אוטומטי הוא על 150 מעלות. לישך. אל תשכח מהתנ"ך מדבר. עבדים היינו לפרעה. עם ישראל אל תזלזל ואל תשכח. מהתנ"ך מדבר. עבדים היינו לפרעה. עכשיו, הזמן התגלגל. התגלגל למה? בעולם התקיים ואין מה לזלזל בעניין הזה. לפי מה שאני קראתי פעם, 70 פעם משה רבנו, אתה מבין, פרעה ביקש ממנו להציל אותו מהים, לא ענה לו. הוא רץ אחריו ורוצה להרוג אותו. בן אדם רץ אחריך, רוצה להרוג אותך. אתה עונה לו בכלל? אתה מחפש דרך לברוח. אז משה רבנו עשה במוח, ועשה במשפט הזה שאמר, הפתח שמביא לך את הרוח, תסגור אותו בנוח. תסגור אותו בתנוח, בעצם. אז סגר את הים, עגול כזה, פרעה נשאר בפנים, משה רבנו יצא בשלום, כמו שערה מבצק. ואמר שלום? מה? אני אענה לו. אדם מטריד אותי, אני אענה לו? בחיים לא. אני אדם כמו גמל. סובל, עושה תשתיות, ועוד לועס. עד שהגיע הזמן, הלשון שלי אין לו כוח ללעוס. אז אני תולע הכל, ומקיא הכל, ומזה יוצא שיטפון. אבל תלוי איזה שיטפון. שיזפון. יא סלאם. כמעט חרוז, יכול להיות שאין שיטפון בשיטפון, אבל ככה זה... חלו כלאם. כלאם חרוז. למה אומרים, השקר המסודר משכנע אדם יותר מהצדק המפוזר. צדק מפוזר כמו שולחן, פה אורז, פה סטייק, פה עגבניות, פה גבינה, פה בלטים, פה מכונה, פה סכין. אבל אם זה כבר מסודר, כמו כסף, שטר של 100 שקל, שטרות, כמו שאתה מקבל אותם מהבנק, במשכורת, אתה אוהב שטרות ככה ישרים כמו שאתה מקבל אותם מהבנק? תביא לי ישן, הכי קרוע. אני יכול להחליף אותו בדיוק כדבר. הנה שרון נכנס למוזה.
שרון, תרביץ איזה